תלמוד עשר ספירות, חלק זין, אנחנו בהסתכלות פנימית בחלק הנקרא סיבה ומסובב. אנחנו נמצאים בעוד חטא, שיעור מספר 46, שהיום זה השיעור ה-300 בתעס. מזל טוב. אנחנו נמצאים בעוד חטא. ועתה נבהר הזיווג הג' שיצא בנקודים בקומת זירנפין שנקרא דעת. מה זה עתה? לאחר שלמדנו על בית הפרצופים שנקראים אבא ואימא וישסות, טוב, הייתה לנו פה הפסקה קטנה, אבל בואו נמשיך. אז אומר לנו שלאחר שדיברנו על אבא ואמא, עם כל המלכים שנשברו, מלך הדעת, מלך חסד, מלך הגבורה ומלך שלישי לעולם תפארת, ויצא פרצוף חדש שהוא ראש יסוד, פרצוף יסוד, ועם הנקודות שלו, ויצאו המלכים, בית שלישים תחתונים תפארת, מלך ניצחון, מלך היסוד ומלך המלכות, הטבור עלה למעלה, אחרי שני הפרצופים האלה, זה מה שאומר, שאתה נבהר הזיווג הגימל. מה זה זיווג הגימל? ראש הדעת. כתוב דעת, אבל כוונה ראש הדעת, ואני מזכיר זה, כי יש לנו את מלך הדעת, ויש לנו את ראש הדעת. אז לא להתבלבל בשמות, מלך הדעת זה אותו גוף שיצא מזיווג אבא ואמא ונשבר. ראש הדעת זה הזיווג השלישי שיצא על בית א'. בהתחלה יצא זיווג בגדלות על ד' ג' שיצא, שהם נקראים אבא ואמא, לאחר שכולו הזדכך דרך השבירה, והטבור על העת שעלה לראש הוליד פרצוף חדש בג' ב', לאחר שג' ב' גם יזדכך, נשאר ב' א', וראש הדעת יצא ב' א'. מדוע אנחנו קוראים לו ראש הדעת? מכיוון שהוביותו קלושה, והוא לא התפשט לגוף. אמנם היה לו גוף, מהנקודות דסייג ומהשאריות של מה שהיה, מהכלים של קטנות שהיו עוד ביסוד. זה קצת קשה, כי הכלים האלה נשברו. אז אם הם נשברו, לכאורה לא היה צריך להיות כלים. ובכל זאת, אין פרצוף שאין לו ראש וגוף, והכלים הקודמים, או שנאמר שהם מייסוד, או שנאמר שהם מנקודות עסק שנשארו, או שנאמר שאין היעדר ברוחני. אז נמשיך בפנים. רק מיקמתי אותנו על מה אנחנו מדברים. סליחה. אז אומר עוד פעם, ואתה נבהר הזיווג הג' שיצא בנקודים בקומת זירנפין שנקרא דעת, ראש הדעת, אשר השלים הווק בתיקון קווים. איך הוא השלים את הווק? הוא נתן חפץ חסד לכלים, גם לכלים, דהיינו לאחבדי ראש, שיצאו, האחבדי ראש שירדו מיסוד וגוף הדייסוד. כמו שהכלים של אבא ואמא, כשירדו, האחב של הראשים, וקיבלו מהקטנות של יסוד חפץ חסד, אותו דבר, הכלים של יסוד קיבלו מראש הדעת. רק אני מזכיר שמה שלמדנו, שמי שקיבל את החפץ חסד, זה לא היסוד והמלכות, כי הם נמצאים למטה מהזיווג. שהמשיך כלי בשביל נצח בקו ימין, וכלי בשביל עוד בקו שמאל. גם העריך את כלי התפארת מחזהו למטה בבית 30 תתאין עיין שם יתם. וזה לשונו, וסיבת הגדלת כלי הכתר, היה לסיבת אור הדעת. מי זה אור הדעת? ראש הדעת. והכוונה הוא להזיווג בבית איטרין שבדעת, שמביא אחר זה באות עין ואבן. והעניין הוא, כי אחר שירד הזיווג, דהיינו, המסך הזדכך, והזיווג בראש ירד באוביות שלו. זה נקרא שאחר שירד הזיווג. אחרי שירד הזיווג די יסוד, שמה היה הזיווג די יסוד? זיווג די יסוד היה על ג' ב'. כמו שראינו בציור הכללי, שהזיווג די יסוד היה על ג' ב'. אחרי שירד הזיווג, אז יצא ב' א'.
ונבחרנו שהמסך עלה ונכלל במסך דראש דיסות. כמו כל פרצוף שראינו ביציאה של פרצוף חדש, שהמסך עולה לראש, הראש עושה זיווג ומוליד את הפרצוף. אותו דבר קרה פה, המסך הזדקר ביסוד, עלה לראש והוליד את הפרצוף החדש. אז הוא יצא מבחינה בדית לפשוט ומבחינת א' דאוביות, ולא היה סיפק בידו להחזיר ליסוד פנים בפנים. למה? מכיוון שנגמר מבחינת הדעת. אין יותר דעת. כי מה זה הדעת שהייתה פה זיווג זון בדעת, דעת המזווג, על ידי החגת נהי שעלו למעלה וביקשו הערה, שזה נקרא דעת, שהזירנפין עולה לבינה, לאימה, ומבקש אור. אז מי עלה? חגת נהים. הרי יצאו הדעת הכללית והפירוט שלה במלך החסד, מלך הגבורה, מלך התפארת, מלך הנצחות, מלך יסוד ומלך המלכות. אין יותר דעת. אם אין דעת, אי אפשר לבוא כבר בזיווג פנים בפנים. ועל כן, נכלל רק בזיווג דאחור באחור דייסוד. או שהוקרא מבחינת האוביות דגוף הכלולה והמסר והרשימות. יצא משם וירד למקום החזה דגוף דייסוד. אז איפה יוצא מלך החסד? בדיוק במקום החזה של הגוף דייסוד. כמו שכל פרצוף, אחרי שהוא מתקלל בזיווג של הראש, יורד למטה למקום הגוף, לאן למקום הגוף? למקום החזה של הטעמים שיצאו בפרצוף הקודם. אז כמו שראינו ביסוד, שיסוד יצא במקום החזה של הטעמים שנקראים מלך הדן. אותו דבר השדת יוצא במקום החזה של מלך בית 30 תחתונים לתפארת, שהוא מבחינת הטעמים של ראש יסוד. והוציא 10 ספירות דראש. מיסוד ומעלה, מה זה מיסוד ומעלה? שהיסוד עומד במקום, איפה נראה לכם את זה טוב, שהיסוד, מלך היסוד מתחיל מפה ולמטה, מתחת נצחות, הראש הדעת נמצא פה בדיוק, מראש היסוד ולמעלה. לא מראש דיסוד, הוציא 10 ספירות דראש, דראש הדעת, מיסוד ולמעלה. זאת אומרת שיסוד ומלכות הם למטה מתחילת הראש. ולגוף לא היה, לא התפשטות. למה? להיותו במצב, דאחור באחור. לא היה לו פנים בפנים. דיינו, הנקבה לא רוצה אור חוכמה. גם אין לו אור חוכמה לתת, אבל היא גם לא רוצה. אין לו פנים בפנים. ממה נובע פנים בפנים? מבחינת הדעת. ואין דעת, נגמרה הדעת, עשו זיווג על כל הדעת. כי על ידי עלייתה שם, היא קושרת מלמטה למעלה את כל אבק וכו'. אולי חוץ מיסוד ומלכות, שלהם יש עניין מיוחד. כי קומת הדעת זו שנתחדשה על ידי עליית הרשימות, יצאה בבחינת ראש, בלי גוף. הוא רוצה לומר, מה זה בלי גוף? אין פרצוף בלי גוף. רוצה לומר שהגוף יש ודאי, רק שאין גוף של התפשטות מיני הווי. אבל גוף שמקבל מנקודות הסג, ודאי יש לו. וגם זה, כמו שאמרתי בתחילת השיעור, יש בזה הרבה קושיות, ולא כאן המקום להאריך בקושייה המיוחדת הזאת, שכדאי ללמוד אותה, אבל יותר כשלומדים בעיון. בלי גוף שפירושו שיצאו בעשר ספירות שמלמטה למעלה לבד. מה זה מלמטה למעלה? מלמטה למעלה, הכוונה היא ראש. ראש נקרא מלמטה למעלה. ששם מייצר את המחשבה. ובהערתו, נתקנו אחוריים דייסות, שנפלו לשם מבחינת תיקון קווים. בהיותו מלביש וממלא באורותיו. מי התמלא שם? האחף של הראש דייסות, והאחף של גופה דישראל סבא, והאחף של גופה דתבונה, שגופה דישראל סבא היה קו ימין, גופה דתבונה קו שמאל,
הגופה דייסות הצטרף לאחאב של מלך שליש עליון לתפארת, דהיינו אחאב של יסודות שירד לגוף, ותפארת הצטרף אליו לקו אמצעי. ואז נגדל הכלי תפארת שלמטה מחזה, הציומות לתפארת מן האחוריים, דהסתכלותיין עם דייסות שנפלו לשם. דהיינו אחאב דראש דייסות. למה? כי הוא חזר לקטנות, אז לא צריך את האחאב, אחאב ירדו לגוף. וכן נגדל כלי דנצח. נצח זה ימין, מכוח אחוריים דישראל סבא שנפל שם. כי מה, איזה זיווג היה בראש? זיווג דגופה דישראל סבא וגופה דתבונה. אז אחאב של ישראל סבא נפלו לקו ימין לבחינת נצח, וגופה דתבונה לקו שמאל. וכן נגדל כלי דעוד, מכוח אחוריים דתבונה שנפל שם. אלא בשעה שנפלו, לא היה בהם תיקון קווים לימין ולשמאל, אמצע. רק שנפלו זה תחת זה. ואתה, על ידי הראש דקומת דדת, שהעיר אותם על ידי הלבשתו אותם כנל, הנה נתקנו בתיקון קווים והגדילו לה כלים כנל. צריך להגיד פה עוד משהו, שגם עוד מישהו נתן להם כוח של חפץ חסד, חוץ מהראש דדת, מי נתן להם? הקטנות של יסוד. הרי יסוד חזרו למצב קטנות. אז גם במצב של אחור באחור הם נתנו להם כוח של חפץ חסד, כמו שלמדנו באבא ואמא. רק פה זה קצת יותר קשה. פה הוא לא אומר את זה. למה פה לא ובאבא ואמא כן? כי באבא ואמא היה להם בית התלבשות. בית התלבשות נותן כוח של חפץ חסד. אז אבא ואמא כשחזרו לקטנות שעשו זיווג על בית א', נתנו כוח של חפץ חסד מהבית התלבשות, שהיה להם התקלות מכתר, מהערת האוזן. אבל פה, הגימל בית שחוזרים לקטנות, הם לכאורה כבר לא קשורים לכתר. הם בית א', הם רק קשורים לאבא ואמא. אבל צריך להגיד שגם מהכוח הזה היה להם חפץ חסד, כי הם שאריות של אותה קטנות שהייתה באבא ואמא. אבל הכוח שלהם הרבה יותר ממועט ממה שהיה באבא ואמא, לכן זה ממש לא מספיק. באבא ואמא זה לא הספיק, אלא צריכים גם את הראש דייסות. כל שכן בייסות זה לא מספיק עד שיקבלו מראש הדעת. ואחר שיצאו הכלים החדשים, תפארת נצחות, בגימל הקווים, על ידי ראש הדעת. איזה גימל קווים? גופה דישראל סבא בקו ימין, שהוא כלי דנצח, גופה דתבונה, האחאב של הגופה דתבונה, ירד לבחינת הוד, שהוא קו שמאל, ואחאב דייסות, שהצטרף לתפארת, נהיה קו אמצעי, זה גימל קווים. הנה אז, ירדו הרשימות את אני מן הכלים העליונים שנעשו מאחורי נדע בבימא, ובאו ונתלבשו בכלים החדשים שבמקומם. כי למדנו שכשנשברו המלכים, אז כשמלך נשבר, למדנו שיש תהליך כשהמלך נשבר. מה התהליך שקורה? האור מסתלק לראש. הגוף, שהוא אוריו, יורד למתחת לפרסה. שליטת הקליפות שם. הרשימה, שהיא רשימה דהתלבשות, גם היא מתפרקת לשניים. לאור הסך שברשימה ולאור אב שברשימה. אור אב שברשימה, שזה הכלי של הרשימה, גם נופלת לגוף, למטה מפרסה. והרשימה, אור הזך של הרשימה, נשאר למעלה. עכשיו, בנפילה הראשונה של המלכים, לא היה כלים להתלבש בהם. אז הרשימות ירדו לתחתית עולם הצילות. אבל אחרי שהיו כלים למעלה, הם עלו למקום של הכלים החדשים שנוצרו מהחב של הראשים. ואז כשהם עלו, אז הייתה ירידה שנייה של הכלים. אבל כשיצאו מלכי תנים, דיין שנשברו מלכי תנים, כבר היו כלים מוכנים. אז הרשימות לא ירדו למטה לתחתית הצילות, אלא ישר עלו לכלים שכבר היו מוכנים. למה לא לכלים שלהם? כי הם עוד לא נוצרו. עכשיו אחרי שיצא ראש הדעת, והכלים שלהם נוצרו, אז הם חזרו, אותם רשימות שעלו למעלה, חזרו לכלים שלהם. ירדו בעצם לכלים שלהם למטה מחזה. זה מה שהוא אומר פה.
הנה אז ירדו הרשימות דתני, רשימות הכוונה הרזח של הרשימה, מן הכלים העליונים שנעשו מאחורי עמדה אבא ואמא, ובאו ונתלבשו בכלים החדשים שבמקומם, שרשימו דבית שלושים, ועכשיו אומר לנו סדר בהם, שרשימו דבית שלושים תתאים דתיף, ירדה ונתלבשה בכלי החדש לתפארת, שנעשה מאחורי עמדה יסוד. הוא בעצם מחובר גם לשליש העליון, כך שבו אין הרבה נפקמינה. וכן רשימו דנצח, בכלי דנצח שבקו ימין, שאיפה הייתה קודם הרשימה דנצח? באיזה אחאב של מי? לא של חסד, של גופא דאבא. שהיה במקום מלך החסד, והייתה בגופא דאבא. גופא דאבא, זה היה הזיווג, שהיה על הנקודה הראשונה, שהאחאב שלו ירדו למטה. אז שנשבר הנצח, הרשימה שלו, בא בגופא דאבא, והמשל של נצח ועוד, בא בגופא דאמא, באחאב של גופא דאמא. ורשימו דעות בכלי דעות, אז הוא ירד חזרה, הנצח ל... נצח והוד להוד. אמנם אל הכלים של יסוד ומלכות לא הגיע הראש לדעת, למה? כי הוא יצא מעל היסוד. ועל כן לא נתקנו על ידו. עוטט. והוא להשכיל בכל המתבהר איך שכל הכוחות הנמצאים בעליון מוכרחים למצא בתחתון. ואף על פי שכל פרצוף הנקודים בכללו אינו אלא פרצוף מהו בנדק, כנ"ל בהסתכלות פנימית בחלק ו, עם כל זה, בא בעצמו בג' פרצופים שלמים המלבשים זה את זה. דוגמת ג' הפרצופים הקודמים, גלגלת אבסג דאק. מה הוא אומר? הוא אומר, אנחנו למדנו שיצא לנו גלגלת בדלת, אב בג' סג בבית. פרצוף הנקודים בבחינה א', כמובן שלכל אחד יש את ההתלבשות שלו. אז גלגלת ד', אב ד' ג', ס' ג' ב'. עולם הניקודים ב' א'. אומר, אבל פה אני רואה שבעולם הניקודים לא יצא רק פרצוף בקומת ב' א', אלא יצאו כמה פרצופים. אומר, כמה פרצופים? זה כבר עולם. לכן הוא נקרא עולם הניקודים ולא רק פרצוף. זה אומר, אף על פי שכל פרצוף הניקודים בכללו אינה אלא פרצוף מהו בנדק. כמו שלמדנו בהסתכלות פנימית בחלק ו', עם כל זה, בא בעצמו בג' פרצופים שלמים המלבישים זה את זה. דוגמת ג' הפרצופים הקודמים, גלגלת הפסק דק, זאת אומרת שהוא עולם, שכל אחד נחשב לבן ותולדה לעליון שלו. דיינו, שהיסוד היא תולדה של אבא ואמא, והראש הדת הוא תולדה של יסוד. ומלביש אותו מפה ולמטה. הוא ממלא לכלים הריקנים די עליון אחר הסתלקות, אורותם, זה לא בדיוק, מכיוון שאלו היו כלים. נשברו. כי התחתון הוא מבחינת התפשטות ב' לעליון שלו. אחר שנסתלקו האורות לגוף די עליון, ונבחן תמיד. התחתון לבחינת המילוי לעליון, אם היה הגוף. בהמשך נשתמש בידיעה הזאת בשביל לתקן את הכלים השבורים. ועל דרך זה ממש נאצלו ג' פרצופים שבכאן בעולם הניקודים, אלא בתוספות שינויים. זאת אומרת, הוא אומר לנו ככה, העולם הראשון שנקרא עולם אדם קדמון, יצא בג' פרצופים והיה בו איזשהו סדר, איזה שהם חוקים. והחוקים האלה מתקיימים גם בעולם הניקודים, רק מה, יש פה שינויים. המתבקשים מפאת תהליכים נוספים שהיו, אבל החוקים עובדים. זה אותם חוקים שהביטוי שלהם יהיה קצת שונה בגלל החומר אחר שיש פה. מה השינויים? א', כי כאן אינם נבחנים לגלגלת האבסג, אלא לרק אבסג ומה. למה? שהם רק ג' קומות חוכמה, בינה ודעת. כי לא יצא על ד' ממש, יצא על ד' ג', אז זה כנגד פרצופם. אומנם קומת כתר אין בהם. כי הבחינה ד' דעוביות לא הייתה, אלא בפרצופה א' דעה כנודע. רק גלגלת יצא בד'. איך יצא פרצופה? באיזה עוביות? ד' ג'. כך יצא גם אבא ואמא בדלת ג' אז הוא יותר מתאים לאב. עכשיו זה גם מסתדר לנו כי כל עולם האצילות בהמשך ועולם הנקודים הוא יצא אחרי עולם אדם קדמון. אז עולם אדם קדמון הוא מבחינת כתר שהוא מבחינת דלת ועולם האצילות הוא כנגד מבחינה ג' שהוא רק חוכמה.
לכן הפרצוף הכי גבוה שלו, שהוא אבא ואמא, הוא גם כנגד חוכמה. זה השינוי הראשון. במקום גלגלת אבסג, אבסג דעת. ב', שאין התחתון כאן מלביש לגוף די עליון ממש, כמו הפרצופים הקודמים, אלא רק מבחינת התפשטות גר בראש של העליון, שנעשו כאן מבחינת גוף לעליון. הוא אומר, באמת, הוא לא מלביש על הכלים, כי הכלים נפלו ונשברו, על מה הוא מלביש? על החב דרוש שירדו לגוף. דיינו, אחוריים דרוש שנפלו ונעשו לבחינת גוף. כי הראש די יסוד מלביש לאחוריים די אבא ואמא שנפלו במקום חגת. וכן הראש די דעת מלביש לאחוריים די יסוד שנפלו במקום תפארת. ונצח ועוד. וטעם השינוי הזה הוא פשוט. מפני שהגופות, שהם נקראים המלאכים, די עליונים, נשברו ונפלו לביאה למטה מפרסה. ואחוריים די ראש, אחוריים שנפלו מהראש, הם לקחו את המקום של הכלים של גוף. כי אין כבר כלים די גוף. מי משמש בכלים די גוף? אחוריים די הראשים. ועוד שינויים, הבאים בכמה צמצומים חדשים, אבל בכללם הם הולכים על פי אותם הדרכים שבהפרצופים הקודמים, וכן גם הפרצופים התחתונים שיבואו לאחר כך, ואם שמתם לב, אז הראיתי כל פעם, מדי פעם, לא כל פעם, הראיתי מדי פעם את הציור הזה שלמדנו בכלל בעולם אדם קדמון, שהטבור עולה לראש ועושה זיווג, מתגלה אוביות, יורד לגוף, במקום החזה. הראינו את התהליך הזה, כי זה תהליך שהוא נכון גם לעולם הניקודים, אותם חוקים. רק כמובן, פה הוא מילא את הכלים הרקנים שנשארו בגלגלת, כמו שלמדנו בחלק A, שפרצוף אב שנקרא התפשטות ב', ממלא את הכלים הרקנים דגלגלת, במתי ולומתי. אבל פה קוראים דברים אחרים. פה, בגלל שהייתה שבירה, אז החב דרוש יורד לגוף. הוא אומר עוד שינויים. כי זה הכלל, כל הכוחות הנמצאים בעליון מוכרחים להימצא בכל התחתונים ממנו. זה מאוד יפה להבין את הרעיון הזה שהחוקים הם אותם חוקים, הם עובדים גם בעליון וגם בתחתון, והכל מסתדר. הכל מסתדר כי הכל יש לו איזשהו סדר שלם. וזה יפה ללמוד את הסדר הזה. בזה תבין ביותר עניין תיקון קווים והכלים החדשים שנעשו באחוריים די עליון שנפלו לבחינת גוף. כי נעשו לבחינת גוף די עליון ממש, במקום גוף הקודם. מה קרה לגוף הקודם? מה קרה? נשבר, נכון? מה זה נשבר? ירד לשליטת הקליפות, שלא תדמו בנפשכם, שנשבר זה כמו כל ששברת וניטל לרסיסים. זה דומה, אבל זה לא ככה. נשבר הכוונה, הוא לא יכול להכיל אור. זה נקרא נשבר. מה זה אור? תענוג. זאת אומרת, הוא לא יכול להכיל תענוג די קדושה. איזה תענוג הוא מכיל? של תומה, של רצון לקבל לעצמו. כי הפרסה, שהיא נקודה של הרצון לקבל לעצמו, שעלה היה צמצום, עלתה מנקודת סיום רגלין, למקום תפארת, ושלטה מפה ולמטה. ויצאו ג' עולמות למטה מפרסה, ולשם נפלו אותם כלים, ושלט עליהם הכוח הזה של בעל מנת לקבל, שהוא יוצר הפרדה, הוא יוצר פירוד. ולכן, כשיש פירוד, זה כמו כוס שנשברה לרסיסים, ואתה רוצה למזוג במים. תנסו פעם. קחו כוס, נשברו אותה לרסיסים, ותנסו למזוג למים. תנסו לקבל אור כשכולם נפרדים זה מזה וכל אחד אומר, אני אמלוך. לא מתקבל אור במקום כזה. שנשבר ונפל לביאה, באשר תיקון זה, דקווים מגיע לו מתפשטות בית של אותו העליון. דהיינו הראש, זה תחתון שלו, שתפקידו להחזיר הראש שנסתלקו מהגוף די עליון. הוא אומר, מה עושה הראש? מה עושה הראש? הוא מקבל אור וממלא את הכלים הריקניים עד החזה. כמו שאב מילא את הכלים עד החזה של גלגלת. אז הוא אומר, אני מצפה שגם ראש די יסוד ימלא את הכלים הריקניים של מלך הדת. כן, אבל הכלים הריקניים של מלך הדת הם נפלו. הכלים הריקניים של מלך הדת נמצאים כבר למטה מפרסה בעולם בריאה יצירה ועשייה.
אז את מי מלא עוד לעשות? את הכלים החדשים שנוצרו, שהם באו מהאחפ של הראשים שירדו לגוף. ועל כן הרעיון ליסוד החזיר האורות באיזה שיעור לאחורן דאבא ואמא, שהוא מלביש שם. וכן הראש דדת החזיר האורות באיזה שיעור לאחורן דייסוד שהוא מלביש שם. למה הוא אומר באיזה שיעור? למה לא אומר העיר? וכיוון שהוא רק בקטנות, זה לא בדיוק האור שהם צריכים, זה ראש, זה גוף. שמכוח זה הגיע להם תיקון קווים. אז נתן להם הערה של חפץ חסד, שזה לא הערה הגדולה שהייתה להם כשקיבלו בראש, הם לא מקבלים את אותה הערה, אבל זה גם לא נורא. כי גם גלגלת, הכלים הרקנים לא מקבלים את אותו אור שהיה להם קודם. מקבלים אור יותר מועד, כי הם מקבלים רק אור של חוכמה בכלי דה כתר, או רבינה בכלי דה חוכמה וכן הלאה. אבל פה זה קצת שונה, זה רק אור לבנות את הכלים. אות י'. ואתה נבהר הפעולות הנ"ל, על פי סדר סיבה ומסובב, ומתחיל מפעולה י' ב' וי' ג', המובאות בסדר סיבה ומסובב. בדף תפסה מחותה מדלף. דיינו, מי זיווג דגדלו דאבא ואימא? ובזה תתחבר השלשלת, זה סיבה מסובב להיות אחד. שכל שלב קשור לשלב הקודם. והנה לילה, תמצא. דלת פעולות להכנת הזיווג דפנים ופנים דאבא ואימא. איזה דלת פעולות היו עד שעברנו ממצב הקטנות למצב של פנים בפנים? הגורם א' הוא עליית מן דנהידק לאבסג העליונים. זאת אומרת, שהיה ביקוש מראש הסג של ד' ג'. מאיפה הגיע הביקוש הזה? מאיפה הגיע הביקוש? לא. הוא הגיע מהרשימות שעלו מנקודות ד' סג לראש הסג. עלו רשימות ב' א' וד' ג'. ב' א' נגמרה הקטנות על ב' א'. ד' ג' אומרים, רגע, מה, גם אנחנו רשימות. למה לנו לא נתנו אור? אז הם הולכים לבקש אור. הרשימות שיש בראש. זה עוד לא מדובר על הרשימות שבאו מיסוד דק. אז הוא אומר, המסך הזה שעלה לראש הסג, אחרי שסג יזדקך, אז המסך עולה לראש ומעלה את ההתרשמות של מה שקרה בגוף. עלו בית מיני רשימות. מרשימות דספירות דסג עצמו, דהיינו בית א' בצמצום בית, ומרשימות דני דק, ד' ג'. לכן, יצא למסך הזה בית מיני זיווגים. אחד, על הרשימות דסאג, הכלולות מי תתה, שנעשה זיווג בנקווה עיניים. שדרך שם יצא, קטנו דה נקודים, עד המצב אחור באחור דה אבא ואמא. אומר, שלב ראשון, בראש הסאג, יצא זיווג על קטנות, והוא הוליד את הקטנות בעולם הנקודים. שלב ראשון. ועל הרשימות דנהי דאג, דיינו על דלת ג' הכלולות במסך, כי הרי אמרנו שגם דלת ג' בהתקללות עלו לראש הסג. יצא שורש גדלות דנקודים. למה שורש גדלות? כי זה עוד לא הגדלות שבאה מיסוד דאג. דיינו שהרשימות אלו נעשו למן, מן זה ביקוש, לאבסג. למה הן באות לאבסג לבקש אור? אומרים, אנחנו צריכים אור של גדלות. לבית א', אין אור של גדלות. אנחנו צריכים אור שיבוא ממשהו שיבטל את צמצום ב', שבא מפרצופיו. אז הם הלכו לבקש אור שמבטל צמצום ב'.
כי הדלת ג' הם לא מצומצמים בצמצום ב', ועל ב' א' במצב הקטנות יצא צמצום ב', הם אומרים אנחנו רוצים דלת ג' אבל הצמצום ב' פה מפריע, אז הם הולכים למעלה ואומרים תבטל לנו בבקשה את ההפרעה הזאת שיש לנו כאן, כי אנחנו צריכים לצאת פה על דלת ג', זה נקרא שהלכו לבקש אור הבשג. אז הם נזדווגו, מה זה נזדווגו? על הרשימות האלה היה זיווג בראש הסג, והוליד אור חדש, שנקרא אור הבשג, הבוקע על הפרסה, שפירושו שמבטל הגבול החדש לצמצום ב' המוציא את הבינה וזון לחוץ מהמדרגה, והוא חוזר ומשיב אותם למדרגה כמתחילה. זאת אומרת, הוא אומר, הוא ביטל את הצמצום ב', כי מה עשה צמצום ב'? עשה זיווג רק על גלגלת ועיניים, ואת האחר פרוצים מחוץ לראש. אומר, למה? אם רוצים זיווג על דלת ג' צריך להיות ראש שלם, והיית אתה תרד למקום של הפה, כדי שיהיה ראש שלם, כמו בצמצום א'. זה מה שעשה אור הבשג. אז מה הפעולה הראשונה? שדלת ג' עלו, ביקשו אור הבשג, שבא והוריד את היית אתה למטה לפה, מנקבי עיניים לפה. והנה נתבהרו בזה הסיבות לבית הפעולות הראשונות. מהם הסיבות? העלאת מן דנידה כלי הבשג נמשכת מזדקחות המסר דסג. וזיווג דה הבשג ולדעת אור חדש נמשך ממן דנידה. הוא אומר, מאיפה יש לי דלת ג' בראש? מזדקחות המסר דסג. מאיפה יש לי את אור הבשג? מהביקוש של הרשימות האלה. אז זה לבית הפעולות הראשונות, שמתחילות את הגדלות. איזה בית פעולות ראשונות? עליית הרשימות ד' ג' עם המסך לראש, והביקוש של הרשימות האלה לאור הפסק, שבא והוריד את הפרסה. פעולה ב', סליחה, פעולה ג'. היא יציאת אור חדש דרך פי הטבור. דהיינו, הערה של הכתר, דרך פי הטבור, למה פה נקרא טבור, זה קשה לי להסביר לכם עכשיו, אבל אני אסביר למה אני קשה לי. הוא אומר ככה, כשיצא הזיווג בנקבי עיניים, אסביר לנו זה בציור אחר, כל פעם אנחנו אומרים פי הטבור, ולא הסברתי את זה ממש, בשיעורים האלה, אז אני אסביר את זה. כשאנחנו אומרים שיצא קטנות על גלגלת ועיניים, ואחר יצאו לחוץ מראש, אז פה היה פה, ואיך מתפשט פה עד הטבור, אחר כך ציום רגלין. אז פה ציום רגלין ירד מאפשרות לשימוש, ואז קרה פה משהו. הפה עלה למקום נקבי עיניים, ופה נהיה הפה החדש. והטבור עלה למקום הפה, ופה נהיה טבור. ואיפה שהיה טבור, נהיה סיום רגלין. בחלק ת' הוא נותן לנו הסבר כזה שם, שם אנחנו לוקחים את ההסבר הזה, אבל גם בחלק ו', כשלומדים בעיון, אפשר לראות זה שם בהערות של הרבש. אז הטבור, הפה הוא מקום הטבור. יוצא שכאשר אנחנו אומרים שהזיווג ירד לפה למקום הפה דקטר ומאיר מפה, מפה הוא מאיר, זה נקרא הערה דרך הטבור, כי המקום הזה נהיה כמו טבור. כי הטבור עלה למקום הפה. זה ההסבר שנקרא הערה דרך הטבור. האמת, לא חייב את זה, אבל בגלל שכך קורא לזה הרי הקדוש, אז היינו צריכים קצת את ההסבר הזה. אבל אם לא, לא מבינים את זה ממש, כי אני מניח שלא מבינים את זה ממש, כי צריכים לדבר על זה. מה זה נקרא הערה? למה הערה? למה דרך הטבור? איך ההערה הזאת מהירה וכן הלאה, יש הרבה מה לשאול פה, והיות ולא דיסקסנו בזה מספיק, אז אני מבין שזה יכול להיות לא ברור, לכן תקבלו את זה, זה נקרא הערה דרך פי הטבור. זה הפעולה ג', ופעולה ד' היא יציאת אור חדש דרך היסוד. מה זה דרך היסוד? שכבר יש ביקוש מהיסוד דאק. הן נמשכות מקומה דאור חדש שיצא על ידי מן דני דאק, בהתקללות הזיווג דה אבסג. כי מבחינת התפשטות ממעלה למטה מהזיווג הזה, ירדה ובקע לפרסה שממעלה לנהידאק, ונתלבשה בהם.
ונמצאים הגרדן נקודים מלבישים לנאי אלו, שהם מקבלים ממנו אור חדש הזה. המחזיר אחפ למדרגתם, דהיינו לגרדן נקודים. מה עשה הזיווג הזה של הפסג? הוריד את האיתתה, והחזיר את האחפ שהיו נפולים, החזיר אותם למדרגה. זה מה שהוא עשה. גם הבבים, אגב, היו בגדלות, אבל אנחנו מציירים אותם פה בקטנות, מפת שהבינה לא חזרה לזיווג פנים בפנים. כי בחינת ההתפשטות ממעלה למטה מהזיווג הזה ירדה ובקל הפרסה, שממעל לנהי דאג ונתלבשה בהם. ונמצאים הגרדן, נקודים המלבישים לנהי אלו, שמקבלים ממנו אור חדש הזה. המחזירם את אחפ למדרגתם. איזה אחפ? של גרדן נקודים. שיצא דרך פי הטבור, שמשם מלביש כתר דנקודים. והוריד היתתם מניק ועיניים דקתר, למקום המלכות הכוללת דראש דנקודים. לאן הורית היתתה? מי נקווה עיניים דקטר, למקום הפה הכללי של ראש דנקודים. כי ראש דנקודים הוא פה, בפה. ופה מפה ולמטה זה זד דנקודים. אז הזיווג ירד לפה, למקום הפה. והשיב הבבים על הראש, וקנו גר שלהם. שמצב זה נקרא, מצב הזה, נקרא פנים באחור. מפני שאימא, למה זה נקרא פנים באחור? מפני שאימא אינה מחזרת פניה לאבא בלי סיבה, מחייבת אותה לזה. מי זה סיבה? הבנים שיבקשו אור. אם הבנים לא מבקשים אור, אין סיבה שמחזירה אותם לזה. ובזה מדבר גם פעולה הדלת, כי הבבים הדנקודים מלבישים על יסוד דאק. ושונה מהקטר שמלביש על חצי התחתון דתפארת. הבבים המלבישים על שליש עליון דנהי דאק, שקו אמצעי שלו הוא יסוד, והוא נקרא שמלבישים על יסוד. ועל כן הם מקבלים ממנו הערתו שנקרא שורוק. מה זה שורוק? פירושו וב ונקודה שאין בחינת הטיפה הזיראית של זון. וב ונקודה הם נקראים. ועל כן נעשו לבחינת למען דאמא, גורם לה להחזיר פניה לאבא. כי הם עלו למעלה ובאו וביקשו אור מאמא. אז כשהבנים מבקשים, אז היא אומרת, אוקיי, אם הבנים רוצים, אם יש ביקוש מלמטה, אז אני חוזרת, עולה למעלה לקבל אור, מפנה פניי לאבא. כדי לקבל ממנו הערת חוכמה ולהשפיע לזון שקיבלה מיסוד. ובזה חוזרים פנים בפנים. ומסכם לנו, אז אנחנו הגענו כבר לסוף העמוד שלנו, אנחנו נעצור פה וזה טוב שנראה את הסיכום הזה בשיעור הבא, אני אעשה בינתיים סיכום של מה שלמדנו היום. סיכום. מה? אפשר, כן. אז בואו נעשה סיכום. של שיעור 46, תף קופסה מחי, תף קופסה מחבר, מה הוא מלמד אותנו היום? היום הוא רוצה, לימד אותנו שתי נושאים עיקריים. נושא אחד הוא על יציאת הפרצוף השלישי של עולם הנקודים. נושא שני, דלת הפעולות שמביאות אותנו עד המצב פנים בפנים. שהוא כבר אמר את זה, אבל חזר לנו על הנושא הזה. הנושא הראשון של יציאת הפרצוף השלישי שנקרא ראש הדת, הוא כולל גם את ההבנה של כלל עולם הניקודים, שפתאום מפרצוף נהיה לנו עולם. וגם חזר איתנו על מה עושה כל ראש לפרצוף קודם, ואת היחסים בין הפרצופים שבעולם הניקודים. אז הנושא הראשון, החלק הראשון בנושא הראשון. מה הנושא הראשון שלנו? יציאת הפרצוף השלישי שנקרא ראש הדעת. מי זה ראש הדעת?
זה פרצוף שיצא על מה שנשאר מהאוביות אחרי ההזדקחות. כשיוצא פרצוף ונשבר, אז כמו שבצמצום א' הביטוש גרם להזדקחות, פה השבירה גורמת להזדקחות. כי מה זה הזדקחות של הגוף? שנוצרת הבנה, התרשמות, אינפורמציה פנימית, שעל המדרגה הזאת היא גבוהה מדי, ואי אפשר לעשות עליה זיווג. אז בצמצום הלב זה היה מפעד ביטוש. דיינו, עשו חשבון מראש שגמרנו לעשות את התפקיד. לא נשארים באותו מקום, אלא יש שם ביטוש בנור מקיף לאור פנימי, כל מה שלמדנו. פה, אם הייתה שבירה על הפרצוף הראשון שיצא על ד' ג', אז ודאי שהוא יודע על ד' ג', אני לא יכול לעשות זיווג. למה? כי נשברתי. אז הוא הולך לעשות זיווג על ג' ב'. וגם בג' ב' הוא נשבר, בראש דייסות. אז הוא יודע, על ג' ב' אני לא יכול. אז הוא הולך לעשות זיווג על ב' א'. הזיווג הזה שהלך לעשות על ב' א', נקרא ראש הדעת. זאת אומרת שבעולם הניקודיים יצאו לנו שלושה פרצופים. אבא ואמא, יסות וראש הדעת. עכשיו בואו נדבר קצת על ראש הדעת. מה קרה שם? אז קודם כל הבנו בקונטסט, במבנה הכללי, מי זה ראש הדעת. הפרצוף השלישי שיצא בעולם הניקודים. אוקיי, מי הוא? מה הוא? מה קרה איתו? תשובה, הוא יצא רק ראש בלי גוף. בלי גוף של התפשטות מיני הווי. כמובן שלכל פרצוף, אם אני קורא לו פרצוף, בחוכמה זה ראש וגוף. תמיד. פרצוף זה לא כמו שבשפה הרגילה שפרצוף זה פנים. פרצוף זה ראש וגוף. אז יש לו גוף, אבל לא גוף של התפשטות מיני הווי, אלא גוף מושאל מהפרצופים הקודמים. מנקודות עסק צריך לומר. לא התעסקנו כל כך איך הוא קיבל את הגוף הזה, כי זה לא חשוב לנו כרגע. מה כן חשוב לנו? חשוב לנו להבין מה הוא עשה, איזה תפקיד יש לו. חוץ מאשר שהוא נולד מהפרצוף הקודם מיסוד לבית א', אז יש לו תפקיד לראש הדת. הוא נותן חפץ חסד לכלים שירדו מהראשים של יסוד. הרי למדנו שכשנשבר הראש, אז יורדים כלים, דהיינו החפ של הראש, יורדים למטה. פה הוא מראה לנו תהליך מאוד יפה. אומר לנו, תראו, הרי כל ראש צריך להעיר לפרצוף הקודם לו, לכלים של הפרצוף הקודם. כמו שפרצופה מאיר לכלים הרקנים של גלגלתה, ופרצוף סג מאיר לכלים הרקנים של אב. מאותו דבר פה הייתי מצפה שכשיוצא יסוד, הוא יאיר לכלים הרקנים של אבא ואמא. כן, אבל יש פה בעיה. הכלים הרקנים של אבא ואמא, מה קרה להם? נשברו? אז אי אפשר להעיר להם. אני לא יכול להעיר למצב שנשבר. אני לא יכול להעיר למצב הקאוטי שלי, למצב הרע שלי. למה אני כן יכול להעיר? לזיכרון הנכון שלי מהמצב הרע. איך קוראים לזיכרון הנכון שלי מהמצב הרע? התבונה, או הכלי הזה של הראש, החב דה ראש, שירדו לגוף, וקיבלו את הרשימות למקום הזה. אז רק מקבלים הערה שנקראת חפץ חסד, שהיא גם מכינה לי את הכלי ושומרת לי בתודעה שמהכאוס באתי ללמוד לעבוד, להתקדם. גם ממנו באתי להתקדם. זה ההערה שאנחנו מקבלים מהפרצופים. אז לכן ראש די יסוד מאיר לכלים הריקניים שהם האחב של ראש שירדו לגוף. טוב, זה כבר למדנו. אתה רוצה לדבר איתי על ראש הדעת, נכון? כן. וגם ראש הדעת העיר. אבל למי הוא העיר? לכלים הריקנים של אחב די יסוד, ואחב די גוף די יסוד, סליחה, ואחב די גוף די יסוד, ישראל סבא, ואחב די גוף די תבונה. והם יצאו ימין, שמאל ואמצע, כמו שלמדנו. אם כך, אז יש לנו פה עכשיו שלושה פרצופים, והסברנו מה התפקיד שלו ראש הדעת. התפקיד שלו להאיר לכלים הריקניים של אחב דה ראש דה יסוד. עניין פרטי קטן, הוא אומר לנו, של היסוד ולמלכות, לאחב של יסודות ומלכות, הוא לא מאיר כי הם יצאו למטה מהראש. לא מאיר להם. יוצא עם כך, שיש לנו פה כלים מוכנים
החפדי ראשיים, שמהם אפשר אחר כך, בחלק ח' שנלמד, לבנות את עולם הצילום. איך בונים אותו? נראה בהמשך. אז הבנו מי זה ראש הדעת, והוא אומר לנו, אותו אחד שיצא כפרצוף, שגלגלת יוצא בדלת, אב יוצא בדלת ג', סג יוצא בג' ב', בא פרצוף מה? צריך לצאת בבית א', אומר, הפרצוף הזה נהיה עולם. מה ההבדל בין פרצוף לעולם? אז הסדר הוא כזה, הולך וגדל, נקודה, ספירה, פרצוף, עולם. 10 נקודות זה ספירה, 10 ספירות זה פרצוף, ראש תוך סוף, ו3 פרצופים בצמצום ב', או 5 פרצופים בצמצום א', זה נקרא עולם. גם בצמצום ב' נראה אחר כך שיתבואו 5 פרצופים. אז 5 פרצופים זה עולם. פה אמנם יצאו רק 3, אבל ברגע שיש יותר מפרצוף אחד, אז מספר פרצופים מהווים עולם. ולכן זה נקרא עולם הניקודים. כמו שהיה עולם אדם קדמון. רק מה? יש שינויים ביניהם. מכיוון שפה הייתה שבירת כלים, והיה מציאות שלא היו כלים להעיר בהם, והראש הראשון הוא לא ממש כמו כתר שהיה בגלגלתא, אלא הוא רק כמו פרצופיו, אז מהשינויים המתבקשים יש שינויים, אבל זה גם נקרא עולם. זו הסיבה שקראנו לו עולם הניקודים. אם כך סיכמנו את הנושא הראשון, מי הוא ראש הדעת, ומדוע, ומה היה התפקיד שלו. ואת ההשלכה, שאחרי שיצאו כמה פרצופים, הוא נקרא עולם. אוקיי? זה נושא ראשון. הנושא השני שלמדנו היום, הוא 4 הפעולות שגרמו, שהביאו למצב של פנים בפנים. באבא ואמא. אז מי הן הפעולות הללו? רק שאלה קצרה ששואלים, למה יש הבדל בין מספר הפרצופים בין צמצום א' וצמצום ב'? לא, אי אפשר לדבר על זה עכשיו, לא קשור. הלאה. יצאו 4 פעולות. איזה 4 פעולות יצאו כדי להוליד את המצב של פנים בפנים? אז הפעולות הן כאלה, קודם אני אומר אותן ואחר כך נסביר אותן קצת. הפעולה הראשונה זה עליית הרשימות עם המסך לראש. הבחינה השנייה זה הזיווג על הרשימות האלה שגרם לאור שנקרא אור הפסג. הפעולה השלישית זה הורדת היתתה מניק ועיניים דקטר לפדקטר. והפעולה הרביעית זה יציאת אור חדש, דרך היסוד, זאת אומרת שהיה ביקוש מיסוד שגרם לדעת בראש והביא לזיווג פנים בפנים. אלה 4 פעולות, נסביר אותן. פעולה ראשונה, עליית רשימות. כאשר מזדכך פרצוף, המסך מעלה רשימות לראש. זה חוץ מהרשימות שנשארו בגוף. אז איזה רשימות עלו מסג, מנקודות לסג? גם בית א' וגם ד' ג'. בית א' יצאה הקטנות, על זה אנחנו לא מדברים. אבל עלו רשימות גם ד' ג', אז זו הפעולה הראשונה. זה שעלו רשימות ד' ג', בהתקללות של נקודות סג עם נעי דהק, זה שעלו רשימות עם המסך לראש, זו הפעולה הראשונה שגרמה בהמשך להוציא פנים בפנים. פעולה שנייה, אחרי שיצאה הקטנות, הרשימות האלה באו לבקש אור. אומרים, יצא הקטנות בית א', מה איתנו? גם אנחנו צריכים לקבל אור. אז יצא זיווג על הדלת ג', אבל מה הם אומרים על הדלת ג'? הם אומרים, רגע, יש לנו פה איזשהו אתגר. אנחנו רואים שהפרצוף הוא בצמצום ב', צמצום ב' לא מתאים לנו. אנחנו דלת ג' בלי צמצום, אנחנו בגדלות. לכן תן לנו אור קודם כל להוריד את הקטנות הזאת, היא מפריעה לנו. אז בא אור שנקרא אור הפסג, והוריד את מצב הקטנות. והזיווג הזה, זה הבחינה הבית של יציאת הקטנות, הגדלות הזאת. דהיינו, בא אור הפסג והוריד את היתתה מניק ועיניים דקטר לפת דקטר. הבחינה השלישית, שניתה הערה שנקראת הערה דרך הטבור. מה עשה?
הוא העיר דרך הטבור, שזה היה הפה של הניקודים, שלשם ירדה. הפה של הניקודים נקרא טבור. אז ההערה דרך הטבור הזאת העירה לנעידק, ועוררה אותו לבקש אור. דיינו, את מה עוררה? את הרשימות שבגוף. את הרב שבגוף. לא את ההבנה. ההבנה זה הרשימות שעולות עם המסך לראש. היא עוררה את הגוף לבקש. הוא לא רק הבין שהוא צריך לאכול, הוא גם הרגיש רעב. וזה עורר אותו, את המקום הזה, שהוא נקרא יסוד דק, לעלות לביקוש, והזד הנקודים עלו לראש. ועליית הזד הנקודים לראש, זה בחינת דעת. וזה נקרא דעת המזווג. ואחרי שהיה דעת המזווג, אז כמובן שהיו גם בחינת כלים, בחינת דעת, בחינת זיווג פנים בפנים. וזה מה שהביא לזיווג פנים בפנים. אז בואו נסכם את זה בנקודות. נקודה ראשונה. בשיעור זה למדנו על שתי נושאים. הראשון, יציאת פרצוף שלישי שנקרא ראש הדעת, ונושא שני, ארבעה גורמים ליציאת פנים בפנים באבא ואמא. נקודה שנייה. ראש הדעת הוא הפרצוף השלישי בעולם הניקודים, שיוצא על עוביות בית א', שנותרה מהזדקחות של ישות. נקודה הבאה, ראש הדעת יוצא רק ראש, בלי התפשטות לגוף, בקטנות, ומאיר חפץ חסד לאחפ של ראש יסות ולאחפ של גופה די יסות שירדו למקום הגוף. ובכך נותן להם כוח של חפץ חסד. נקודה הבאה. עם התחברות, סליחה, לא עם התחברות, עם יציאת הפרצוף השלישי, נתהווה פרצוף מה דאק לעולם הניקודים, היות וכולל מספר פרצופים. וזו הסיבה שנקרא עולם. נקודה הבאה. נושא שני, ארבעת הגורמים ליציאת פנים בפנים הם כדלקמן. ראשון, עליית רשימות ד' ג' עם המסר דסג בהזדקחותו לראש הסג. נקודה שנייה, ביקוש של רשימות ד' ג' וזיווג עליהם הוליד אור אב סג שתפקידו להוריד את היתתה למקום הפד נקודים. נקודה שלישית, הערה דרך הטבור שהאיר לנהי דאק מרחוק, ועורר את הרצון הגופני. נקודה רביעית, על יד ביקוש מנהי דאק וזת דנקודים לאימא, לביקוש אור, ובכך החזירה את בינה, גרמה לבינה להחזיר פניה לאבא לזיווג פנים בפנים. עד כאן היום, תודה רבה.